תורה, אז בעצם הרווחת, כי עכשיו יש יותר דברים שלמים. אבל מצד שני, אם אתה בצורה, רואה את הצורה כנפרדת מהמהות, אז בעצם הפכת את הצורה לצרה, לצורה, לאסון. כאילו מה שאני בא להגיד, שעצם הוולד, עצם הלידה, היא עצמה כבר הבחינה של המלך, היא עצמה כבר הבחינה של בין המלך לבין השפחה. עכשיו, זה הכל בראש שלך. כל פעם שיש לך צורה, אתה יכול או להגיד, אני מלך, זה מושלם, או להגיד, לא, אני עבד. זה צמצום. אתה יודע מה אני מתכוון? כי בסופו של דבר, נגיד שקורה לך משהו, אתה יכול להגיד, זה ביטוי שאני אלוהים ואני רוצה שזה יקרה. אתה יכול להגיד, לא, זה ביטוי שאני עבד ואני לא רוצה שזה יקרה. והניחה בין המלך אצל השפחה ובין השפחה אצל המלכה. בקיצור, עשתה פה את ההיפוך הזה. ורבי נחמן גם הרבה פעמים מסביר על הנושא של היכלי התמורות. שאומר, זה בחינת היכלי התמורות. מה זה אומר תמורות? המרה. כל הבן אדם במוח שהוא, נגיד לדוגמה, נגיד שבן אדם לא יודע מה חשוב, זה חשוב או זה חשוב. ולפעמים את הדבר המחויב הופך לאפשרי, ואת האפשרי הופך למחויב. כי מה המחויב הכי גדול? המחויב הכי גדול זה המלך. עכשיו, כל שאר הדברים, רק הבנים של המלך. אבל אם אתה לוקח דבר אפשרי, ואת אומר, הוא המחויב, אתה עובד אותו, אתה בעצם עובד את העבד, אתה לא עובד את המלך. זה אותו סיפור. ואחר כך התחילו על הבנים להתגדל, אוקיי, התחילו לגדול. עכשיו, מה יש פה עוד משהו? מה יש פה עוד משהו? שכאילו בהתחלה גם כן, מה יש פה עוד, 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 עוד משהו בסיפור? שכאילו הוא אומר לך שהילדים בהתחלה, תשאיר איך שזה, איך שזה. הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, בהתחלה, אצל הילדים עוד לא הייתה בעיה. זאת אומרת, בהתחלה כשבן אדם מתחיל לבלבל את הנפרדות לאחדות, האחדות לנפרדות, והוא מתחיל להתייחס לאפשרי כמחויב, הבעיה עוד לא מתחילה. כאילו, כשהם היו קטנים, עוד לא הייתה בעיה. זאת אומרת, הילדים עצמם עוד לא הייתה להם בעיה. כאילו פוטנציאל. כן, כאילו הבעיה תוכל... אז כאילו, כל בן אדם בחיים, כשהוא הולד, כשהוא מתחיל לגדול, הוא לא ישר מתחיל עם הבעיות. אתה יודע, נגיד, אבא לוקח את הילד שלו, אמא לוקח את הילד שלו, מתחיל ללמד אותו, זה טוב, זה רע, זה טוב, זה רע. בינתיים, זה לא נראה שזה הולך לשבש לו את המנגנון, אחר כך שהוא יפור, יבלבל את המוח. שמע, טוב, בהתחלה זה כאילו נראה בסדר, נו, זה כאילו חלק מהחיים. אבל אחר כך שמתחילים לגדול, אחר כך מתחילות הבעיות. ובן המלך, אני חושב שנתגדל אצל המלך, כי הוא סוברים שהוא בן המלך, היו מגדלים אותם ממעלה למעלה, עד שהולך לגדול, והיה איש בריא, היה ברג גדול. מה זה אומר? זה אומר שבעצם לקחו את האפשרי, מה זאת אומרת לקחו את האפשרי? לקחו את הדבר שהוא הכי לא מחויב, את הדבר שהוא הכי לא מלך, והתחילו להגיד, כן, אתה מחויב, אתה מחויב, אתה המלך, אתה המלך, אני כאילו בא לתת לך שם בתוכך, בכל פעם שאתה לוקח דבר אפשרי, ואתה מתחיל, היו סוברים שהוא בן המלך, כן, אתה בן המלך, ואז היו, ובעצם זה נקרא להפוך את האפשרי למחויב. אפשרי זה נקרא עבד, ומלך זה נקרא מחויב. וגם אותו בן השפחה, אלו בן המלך באמת, אך להתגדל אצל השפחה, כאן להתגדל בביתו. ושניהם היו לומדים, זאת אומרת שבעצם במי זלזלו? זלזלו בבן המלך. זאת אומרת, לקחו את המחויב, הפכו אותו לאפשרי. ושניהם היו לומדים יחד בחדר אחד. וזה הבן המלך האמיתי, הנקרא בן השפחה. היה טבעו נמשך לנימוס המלכות. זאת אומרת, אף שאני התגדל בבית העבד, זאת אומרת שבתוך האדם עצמו, בתוך האדם, יש מקום שנמשך לנימוס המלכות. מה זה אומר נמשך לנימוס המלכות? הכוונה, יש מקום בתוך האדם שתמיד נמשך למהות, תמיד רוצה את השלמות. תראה, אני עכשיו אשים לך פה 10 אנשים נגיד, ואני אשאל כל אחד מה אתה רוצה, נגיד, יש, או אני אשאל אחרת, כמה אנשים מתוכם רוצים שלמות, וכמה אומרים אנחנו מוכנים להסתפק בחיים הרגילים? אז יש כאלה שיגידו אנחנו מוכנים להסתפק בחיים הרגילים, יש כאלה שיגידו לא, אני רוצה שלמות. עכשיו, הרצון לשלמות הוא בעצם, הרצון לשלמות זה בעצם נקרא נימוס המלכות. נימוס המלכות הכוונה הדחף להיות מלך.
אני רוצה שלמות. אני רוצה להיות מחויב, אני רוצה להשיג אושר מחויב. אני רוצה לא לפחד, אבל שלא יהיה, אבל שיהיה ביטחון שאינו תלוי בדבר, באופן מחויב. עכשיו גדל בבית העבד, ולהפך, בין השפחה שנקרא בין המלך, היה טבעו נמשך לנימוס אחר, שלא כנימוס המלך. עכשיו התגלה בבית המלך, והוא מוכרח להתנהג בנימוס המלכות, שהוא מגלים אותו בנימוס. זאת אומרת, יש את בין, את בין, את בין השפחה, יש את בין השפחה, שהוא, הוא כאילו מושך את עצמו אחרי הצורות, לצורך העניין, ורק המליכו אותו למלך, אבל לא באמת מלך, הוא מושך את עצמו אחרי הצורות. ומה זה היה מוכרח להתנהג בנימוס המלכות? הכוונה היא שלפעמים יש לבן אדם מצבים, יש כאילו בתוך הבן אדם את הכוח שמנסה להיות מלך, ויש את הכוח שמסרב להיות מלך, שאומר לא, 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 לא. אני אין לי כוח, אני רוצה, אני מוכן להתפשר ולהישאר בבינוניות. אוקיי? זה כאילו מה שיש בתוך הבן אדם שני כוחות, שאחד מושך אותו להיות מלך, השני מושך אותו להיות עבד. אחד אומר לו, לך תשתעבד לצורות, השני אומר לו, לא, תנסה להתפטר מהשיבוד לצורות. באנלוגיה הזאת. עכשיו, מה שקרה פה נגיד, שגם ברצון של העבד, כאילו יש שם איזה מרכיב של מלך, נכון? נגיד שהאדם רוצה משהו יחסי. זה נכון. לא, אבל זה כבר עניין אחר. אתה עכשיו יכול לעשות בהפוך על הפוך, להגיד, לא, הוא שהוא מלך, הוא מרשה לעצמו להתנהג כמו עבד, הוא שהוא עבד, הוא רוצה להיות מלך. אתה יכול להגיד, אתה יודע למה בן המלך רוצה להיות, למה הוא מתנהג כמו מלך? כי הוא שואף להיות מלך, כי הוא לא מלך. אתה יכול להגיד, רק מלך יכול לכפור באיזשהו מלך ולהתנהג כמו עבד. לא, לא על זה אני מדבר. נו, אלא מה? אני מדבר שיש איזה רעיון פה, גם אם אתה לא מדבר על זה, תנסה להבין את זה, כי מבית מסוים, מלך אמיתי אומר, אני לא רוצה להיות מלך. עבד אמיתי אומר, אני לא, למה הוא מחפש את השלמות? כי הוא מרגיש שהוא עבד. למה הוא לא מחפש את השלמות? כי הוא מרגיש שהוא מלך. אומר, בשביל מה אני צריך את השלמות? יש לי אותה כבר. אני אגיד, הפוך, בגלל שהוא כל כך קרוב לאחדות, לכן הוא לא רוצה אותה. הצד של הבן מלך כאילו? אתה יכול להגיד למה? הצד של הבן מלך? אתה יכול להגיד, יש אנשים שלא נמשכים אחרי המהות, בגלל שהם במהות הם לא נמשכים אחרי המהות. כי הם המהות עצמה? כי הם כל כך קרובים לאחדות. כי הם הדבר עצמו? כן, אתה יכול להגיד, בנם שהוא איש אמת, הוא לא מחפש את האמת. אתה יודע למה זה? כי באופן יחסי הם יותר קרובים לאחדות, לכן הם לא מחפשים אותה. אתה יכול להגיד שאנחנו האנשים הכי רחוקים מהאחדות, אנחנו מחפשים אותה. כל שאר העם, הם גם באחדות, הם לא מחפשים אותה. אבל מה רצית אתה להגיד? רציתי להגיד, יש רעיון שבעצם שאדם מחפש החיפוש אחר נגיד מטרות יחסיות, נגיד סוג של עבדות, יש שם מוטיב של שלמות גם. איפה אתה רואה מוטיב של שלמות בסיפור? מה האמת? לא. מה האמת? שהוא לא התנגד לגמרי. הוא לא התנגד לא, לגמרי. לא, כאילו שני, אם מסבירים שזה ישות אחת, ישות אחת צדדים שונים, נגיד, אז כשאדם רוצה צורה מסוימת, נגיד, יש שם את הרכיב הצורני, השיבורי, אבל יש גם את הרכיב, יש בתוך זה גם את המניע של הבן מלך. הבנתי מה אמרת, וזה נכון. אבל מה האמת? אבל מה האמת? כן. ולא רק שאני יכול לחדד לך את זה, אני גם אמרתי לך את זה קודם, רק אתה לא שמת לב. כשאני אמרתי משהו ואתה אמרת, לא דיברתי על זה. אבל זה בדיוק מה שאמרתי לך. שחלק מהרצון להיות מלך הוא בעצם רצון של עבד. כי רק עבד רוצה להיות מלך. אם אתה מלך, למה אתה צריך לרצות להיות מלך? רק אם אתה מרגיש שאתה עבד, אתה רוצה להיות מלך. והעבד שאומר, אני רוצה להיות עבד, זה בגלל שהוא אומר, אני מלך, אני יכול להרשות לעצמי להיות עבד. אני בא להגיד שבסופו של דבר, הרצון להיות מלך או הרצון להיות עבד, בשורש שלהם זה אותו דבר. אבל אם אתה תבין את זה, אז כבר לא יהיה שום הבדל בין בן המלך לבין העבד. כי תגיד, מה זה משנה מי היה בן המלך? מה זה משנה? אבל בסיפור עושים הפרדה לו. זה מלך, זה עבד. הם התחלפו. ואם אתה תשים לב, גם זה לא ש... בן המלך היה רק התנהג כמו מלך, ובן השפחה רק, הם, כאילו, הם באופן חיצוני, שניהם היה להם את שני...